מה היחס בין מצוות חנוכה, הדלקת הנר, לבין הבית. מי המחייב? אפשר להתחיל באופן חריף ולהגדיר אולי כל אדם חייב להדליק נר חנוכה, זה חיוב על הגברא, כרכפת דגברא. מצווה להדות לקדוש ברוך הוא, להעלה את הקדוש ברוך הוא על ידי הדלקת הנר. איך הוא מקיים את המצווה? יכול להיות שקיום המצווה היא רק בבית. אבל לא שהבית הפך להיות חלק מהחיוב. אלא הבית אולי הפך להיות בצורת הקיום. האם הבית מחייב אותו בנר חנוכה? או שהגברא מחויב בנר חנוכה? הבית הופך להיות רק צורת הקיום. לא, זה לא תנאי, זה צורת הקיום. לא תנאי, לא תנאי. כדי להוציא לפועל את חיובו, הוא צריך להיות בבית, כי איך הוא ידליק? צורת קיום המצווה של הגברא, הוא נכרה בפתח הסמוך לביתו. כך לבטא צורת הדיור שלו אולי. יכול להגיד. כך הוא מוציא לפועל. אבל הוא לא מתחיל מהגברה. הוא מתחיל מהבית, הוא מתחיל מהגברה. הגברה חייב שיהיה לו נר חנוכה. מה זה נקרא, יש לי נר חנוכה? איפה אני אשים אותו? על הראש? שברור שיש לזה צורת קיום. אז הבית הפך להיות בצורת הקיום. למעשה בגמרות אצלנו אין אמירה מפורשת בגמרה, בראשונים אולי כבר יש, אין אמירה מפורשת לגבי הנושא של הבית. כתוב נר איש וביתו, זה נכון, אבל לכאורה נר איש וביתו זה משפחתו. טוב, אבל כתוב ביתו. לכאורה המילים נר איש וביתו זה משפחתו. סמוכים על שולחנו. אז זה לא הגדרה כל כך של המבנה, כמו על משפחה, או מי שסמוך על השולחן. אבל אולי סומכים על שולחנו, זה מביע כבר את צורת הדיור. אני כן חושב, אולי זה שאמרנו נר איש וביתו, או מי שסומכים על שולחנו, שיש להם דיור אחד בבית, אולי זה גם הופך להיות חיוב אחד. טוב, אמרנו אפשרות אחת קודם כל שהוא רק, אולי זה רק הלכה בקיום. בתוספות מפורסם בסוכה מנבב, קצת משמעות אחרת, השאלה איך ללמוד אותו. סופו של דבר, יש אמירה שנר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. זה כבר אמירה יותר, כשאיפה שמים את הנר חנוכה, שאמירה שהיא יותר מחברת אותנו לבית, אם כי רש"י אומר לנו, שאם ירחיקנו לענן מן הפתח, אינו ניכר שבעל הבית יניחו שם. טוב. השאלה עוד פעם, אם זה ההלכה שמגדירה את הבית, או הלכה, עוד פעם, כיצד מקיימים את, את הדלקת הנר, ומייחסים אותו אל, אל האדם הדולק, המדליק. יש תוספות מפורסם בסוכה מ"ו, הרואה נר חנוכה צריך לברך.
משאר מצוות כגון הלולה וסוכה לא תקנו לברך לרועה, אלא גבי נר חנוכה. תוסד כאילו שואל, למה בשאר מצוות לא תיקנו דין הרועה? אומר תוספות, משום חביבות הנס, וגם משום שיש בני אדם שאין להם בתים ואין בידם לקיים המצווה. יש בני אדם שאין בידם לקיים המצווה. וטעם ראשון ניחא, שזה בגלל חביבות הנס ולא במי שאין להם בתים ואין בידם לקיים המצווה, דלותיק שלי מזוזה. מאותו זאת מתקשר, אדם שאין לו בית, הוא לא מקיים מצוות מזוזה. מזוזה שמים בפתח של הבית. אז אומר תוספות, אם הטעם של הרועה, שמי שאין להם בתים ולא יחייב לקיים את המצווה, אז גם במזוזה הוא לא יכול לקיים את המצווה. אז למה לא תקנו ברכת הרועה? לכן נראה יותר שזה מדין חביבות הנס. עוד יש לפרש דין שייך לתקן הרועה ברכה שאין העושה מברך. כן, תקנו ברכה רק אם היא שייכת גם בעושה. שסניסים, כיוון שהעושה מברך שסניסים, אז גם הרועה מברך שסניסים. עוד... השאלה מה ההשוואה שתוסת למזוזה? השאלה אם בהשוואה בדווקא או לאו בדווקא. אם ההשוואה היא בדווקא, אז יש לשאול, מי שאין לו בית חייב במזוזה? זה כאן נראה שתוסר קצת משווה את נר חנוכה למזוזה. האם בתוסת לא כתוב שזה הלכה בחיוב? האם נכון להגיד שהבית מתחייב במזוזה? טוב, גם במזוזה זה לא פשוט. מי חייב במזוזה באמת? מזוזה חובת... הדר, זה לא הבית. הדר מתחייב לשים מזוזה בפתחו. האם זה הלכה בחיוב או בקיום? בסדר, כן, אבל זה כבר מלמד אותנו שזה לא דין בבית כל כך. זה דין בבית או דין בדר? בדיור שלי, בצורת הדיור שלי. ושוב אפשר לשאול, גם במזוזה אולי נשאל את השאלה, האם זה נכון לשאול את השאלה? האם אדם שאין לו דיור בבית מתחייב במזוזה? והוא רק לא יכול לקיים כי אין לו דיור? או שהוא לא מתחייב כי אין לו דיור בבית, ורק דיור בבית מתחייב במזוזה? בוא נשאל שאלה, האם תוספות שאל מדוע אישה דוגמה ש... לא תברך מדין הרועה על מילה, או שזה מין איש צ'ייך בכלל. אישה היא לא שייכת במצוות מילה. האם לא פשוט שרק מי ששייך במצווה? באמת גם בהלכות מזוזה ברמב״ם, זה לא פשוט הגדרה, זה באמת נטייה היא תמיד הייתה לומר, ותמיד חשבתי בתוספות לומר, שיש להבדיל בין האמירה הראשונה שאמרנו, שאולי הבית, שהגברא חייב בנר חנוכה, והוא מוציא את חיובו לפועל על ידי הדיור, וזה צורת הקיום, לבין תוספות שמשווה את זה למזוזה, שיותר נראה מדברי התוספות, שזה הלכה בחיוב, שלכאורה היה באמת יותר פשוט לומר שבמזוזה הדיור בבית מחייב, בוא נקרא לזה הדיור בבית מחייב. לא הבית מחייב, אבל דיור בבית מחייב את האדם שיהיה לו מזוזה בפתחו. ההגדרה יותר מדויקת מאשר הבית מחייב. אבל עדיין זה הלכה בחיוב. שזה הלכת מזוזה.
כן? לשון הרמב״ם בסוף פרק ו' מלכות מזוזה, חייב אדם להיזהר מזוזה מפני שהיא חובת הכל תמיד, וכל עת שייכנס ויצא יפגע בייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא, ויזכור אהבתו ויאור משנתו ושגיתו באבלי הזמן, וידע שאין שם דבר עומד לעולם ולמי עולמים אלא ידיעת צור העולם, ומיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי מישרים. אמרו חכמים, כל מי שיש לו תפילין בראשו ובזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, מוחזק לו שלא יחטא. כן, הרמב״ם פה מגדיר, טוב, לא, זה דרוש, כי זה כבר ענייני מעניין, אבל הוא כתוב את זה בהלכה, את כל ההגדרה הזאת. הרמב״ם משווה, כאילו, את המזוזה לאדם שיש לו תפילין בזרוע. צריך שאדם יהיה לו תפילין בזרוע, ציצית על בגדו ומזוזה על פתחו. לאדם. לאדם צריך שיהיה תפילין בזרוע, ציצית על בגדו ומזוזה על פתחו. אבל זה גם מה הם יעשו? לא, בסדר, אבל הרמב"ם כאילו הגדיר את זה בהלכה. נתן לזה מקום. זה לא חייב להתחייב שזה אותם מדברים כולם. כל אחד, זה הגדר שלו. ברור שגם ציצית ותפילין זה לא תפילין. ציצית זה חובה ממש על הגבר, וציצית רק אם יש לו ציצית. מה? כן, אבל כשיש לו בגד ארבע כנפות, זה חובה לגבר. לשים בציצית. מה? נכון. זאת אומרת, גם מזוזה, עדיין אפשר לומר שזה הלכה בחיוב. זה הגדרה בחיוב, אתה אומר. אבל זה חוזר לדיור, זה ודאי לא על הבית. זה קשה להגיד את זה. מה? כן, הממדים של האדם, אבל... של הדיור, לא הבית מתחייב, ההתרחשות של האדם בביתו מחייבת, זה הדיור, זה לכאורה חובת הדר. השאלה אם גם לא נלמד מפה שזה הופך להיות גם מהגדרה קצת, כאילו ברור, כל אדם ראוי שיהיה לו ציצית בבגדו, כל היה אדם ראוי שיהיה לו תפילין בזרוע, האם לא נכון להגיד וכל אדם ראוי שיהיה לו מזוזה בפתחו? מה? בני הנדב מנריחם. מה? הם לא יגעו בבית. הם לא יגעו... טוב, אני לא יודע, אני לא יודע להכריע. אתה אומר פשוט שלא. אני גם... מה? הוא לא מפספס את מצוות מזוזה, בוא נמשל את זה. טוב, זה נכון שהוא לא מבטא עשה, זה נכון. מה? זה לא אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. אני חושב שזה לא אותו דבר. מה? כי יש, הוא מפספס את המימד הזה, מה שדיברו.
לא. מעקה זה דין, הבית מחייב מעקה. זה חיוב בבית, זה לא חיוב על הגב. בסדר, אבל פה הוא מפספס את המימד הזה של הפגישה, מה שהרמב״ם אומר. מעקה זה חובת הבית, ומזוזה היא חובת הדר. יש הבדל, כבר יש הבדל. אני, טוב, אני לא יודע, גם בנר חנוכה ממילא יש לישון. זה לא בדיוק אותו דבר, כי בנר חנוכה אתה אומר, כן, על כל אדם יש להודות, בליל הודאה, יש מצווה להודות. השאלה עד כמה באמת, תוסות, השאלה גם עד כמה תוסות באמת מתכוון להשוות, כי לכאורה תמוע, בוא נשאל מה תוסות מקשה ממזוזה. מזוזה הוא לא חייב, אז לכן אין דין הרוי. בחנוכה הוא חייב. הוא לא יכול לקיים. אין לו בית, אז הוא לא יכול לקיים. האם בתוסות לא כתוב נלמד, אז נלמד כמוך שמזוזה דין בחיוב? האם בתוסות בעצם לא כתוב שגם חנוכה זה דין בחיוב? ואז אני לא חייב אם אין לי בית. גם אם נגיד זה בדין בדיור, ולא בבית ממש, אלא הדיור בבית מחייב, אבל לא רק צורת הקיום. אז בואו נעשה שתי אפשרויות. אפשרות אחת לומר שזה הלכה בקיום, כל אחד חייב להודות להלל, אבל צורת הקיום היא בבית, והוא לאפילו לא בבית, יגיד הציץ אליעזר. הציץ אליעזר אומר, הוא יחיד כמעט, יש הוא ועוד עוד מי, מי עוד, יש עוד מישהו שלומד כמוהו, שלא צריך בית בשביל חנוכה. האדם חייב להודות להשם. שהוא בבית, ידליק את זה בבית. אבל זה חידוש. באופן פשוט, זה צורת הקיום היחידה שאפשר. יש הבדל גם בין הניסוח, בין הר"ן לתוספות לגבי אחסנאי. מה החידוש באחסנאי? אז אמרנו שתי אפשרויות, ואולי זה, אולי התוספות בממבב, אם נגיד שמזוזה, אז הלכה יותר בחיוב. למרות שעוד פעם, גם אם אני אגיד זה הלכה בחיוב, מסתבר לומר שזה בן אדם ששייך לחיוב הזה. בוא נשאל, האם תוסות שאל שאישה שהיא לא צריכה לברך על הרועה על מילה, או שמה שהיא לא שייכת זה בכלל לא... גם אם נגיד שזה אין חיוב לאדם לבנות בית כדי לעשות מזוזה. וכן נכון שהדיור הוא מחייב, אבל זה בגלל שהוא שייך בזה. כשתוספות שאלה לרועה, אומר, אין לך בית, אז אתה לא במצווה עכשיו, אבל אתה עקרונית שייך במצווה הזאת. הדיור שלך בבית מחייב במצווה, ואתה לא שמה. ואתה לא במצווה. ואתה שייך במצווה הזאת. האם זה לא הפשט בתוספות? וזה לדמות את זה גם לנר חנוכה. שגם אם נגיד שאדם שאין לו בית, אין לו, הוא לא, חי, לא מתחייב, אבל הוא אמור להיות מתחייב. הוא שייך במצווה להיות מתחייב. יש הבדל בין זה בניסוחים, בין הר"ן זה. אני באתי לעורר, אני לא רוצה להכריע דברים איזה. נראה לי שיהיה... שכן יש נפקמינות בין ההגדרה, לא רק בהגדרה הבסיסית. יש נפקמינות הלכתיות גדולות יכולות לעלות מזה. הר"ן אומר, לגבי אחסנאי, אורח, אף על פי שאין לו בית, דלא תימא דין נר חנוכה כדין מזוזה. דכל מי שאין לו בית, פטור מן המזוזה. אז אומר הר"ן באחסנאי, מה החידוש? שהייתה הווה אמינא, שנקרא שאין לך בית. אז אתה פטור מנר חנוכה, ומה כמשמע לן? כמה שמלן שהדיור הזה בבית
מספיק להגדיר, יש לך בית בתור הר סיני, לחייב אותך. אז ברן באמת בולט שזה הגדרה בחיוב באמת. מי שאין לו דיור בבית לא חייב. הראש לא אומר ככה. הראש אומר, הוא לא אומר רבה מן השאלה, השאלה אם בהכרח חולק על ההגדרה הזאת. הראש אומר שפסות שהחסנאי חייב. אמר ששת החסנאי חייב מן החנוכה, ואינו יוצא בנרו של בעל הבית, דלא אבי בכלל איש ואישתו, איש וביתו, וביתו, מתקנים. הראש שלו אומר, לא הייתה אבא מינה שהחסנאי פטור שאין לו בית. אלא אבא מינה שהוא יוצא בהדלקתו, שבא לבית, שהוא בכלל נר יישובי איתו. האם זה לא המבדיל בין הראש לרן? שהרן נראה בולט שזה הגדרה בחיוב. מי שאין לו בית לא חייב. אז אבא מינה שהחסנאי זה נקרא שאין לו בית. הראש אולי אין אבא מינה כזאת. ברור שאם אתה בא לבית הזה ואתה גר פה ויש לך צורה איך להוציא לפועל בדיור הזה את החיוב שלך בנומר לגברה, ודאי שאתה חייב. רק הייתי חושב שיוצא בנירו של בעל הבית, כי זה בכלל נראה שווה איתו. אולי, אני לא מכריח, כי יכול להיות שגם הראש למד זה הגדרה בחיוב ופשוט לא שזה נקבע כבר שיש חיוב. אבל אולי זה נווה מההסתכלות הזאת. אני אומר, יש הבדל בין הראש ורן, מה אבא מינה? האם האבא מינה שיוצא בין הראש של בעל הבית, או אבא מינה שאין לו בית? נכון. אחרי שאמרנו שיש לו בית, לא, שניהם לא יוצאים בנירו של בעל הבית. צריך להשתתף בפריטי, עוד מעט נראה מה זה ההשתתפות הזו. לא הבנתי את ה... לא, הראש אבא מינה, יהיה ברור שהוא חייב, אבל אבא מינה, שכיוון שהוא עכשיו מתחסן, הוא החסנאי של בעל הבית, אז הוא נקרא נר איש וביתו. אז הוא יוצא, נר איש וביתו, מדליקים נר אחד. לכולי עלמא, כל דיור הבית, יוצאים בנר אחד. ולכאורה, זה לא מדין שליחות. שהוא לא חלק מהדיור. הוא חייב, כי יש לו דיור בבית, והוא לא חלק מהדיור של בעל הבית. זה כמו שנבא לבתי. מה יהיה אם שני משפחות גרים בבית אחד והם לא סמוכים על שולחן אחד? חייבים בשני נרות? כמה נפקמינות נעלה, רק אנחנו רוצים לעבור קצת לאמונה, רק אני רוצה לעלות כמה נפקמינות שיכולות לעלות שנידון בראשונים, ועל פניו נראה שזה טליה ממש בשאלה הזאת. אם אני אומר שזה הדיור מחייב, וזה הופך להיות הגדרה בחיוב, מסתבר יותר לומר, שכשאמרנו שהדיור אחד מחייב נר אחד, שנר יישובי איתו, וכל מי שנקרא בדיור אחד מתחייב בנר אחד, אדם לא יכול להגיד אני רוצה להתחייב באופן עצמאי, כי זה צורת החיוב שלך. אז לא יכול להגיד לאף כל כמיני, לא לצאת. אם נגיד שכל אחד וכל גברה וגברה חייב, אלא שצורת הקיום היא בדיור, וזה מה שמכנס את כולם להיות תחת מצווה אחת, אדם יכול להגיד, אני רוצה לקיים את החיוב הפרטי שלי באופן עצמאי. זאת אומרת שהשאלה של אב כל כמיני, לא לצאת בחובת, בן אומר, אני לא רוצה לצאת יחודי חובה בהדלקה של אבא שלי. יכול או לא יכול, מחלוקת רבי עקיבא איגר והמהרש"ל. רבי עקיבא איגר אומר שכל האשכנזים שהבנים מדליקים בברכה, זה מדין שאומרים לאו כל כמיני לצאת בהדלקה של האבא.
למה? כי מדין מהדרין אי אפשר להדליק, כי לא מברכים על מהדרין. אנחנו הרבה קריקסווה שלא מברך על הידרו. מוכיח מהמגן אברהם שלמד לא כמו. שהמגן אברהם בתף רשעין דלת כתב שלא להדליק מנר של האבא לבן של הבן, כי זה מעיקר המצווה להידרו. זאת אומרת שהבן שמדליק זה מדין הידרו. אבל אמירה של רבי עקיבא איגר שאדם יכול לומר אני לא יוצא בנירי של נירו של אבי, האם יכול לומר דבר כזה? המרשל כתב שאי אפשר, שאפשר, אבל לא כולם הסכימו, היו גם אמרו שאי אפשר. נראה שעל פניו זה ממש תלוי בשאלה הזאת. אם אני אומר שהדיור האחד מחייב נר אחד, אלא שמדין הידור זה מתפרט גם ל... נשאר בני הבית, הרמה המציא את זה. לכאורה לפי הרמב״ם, שהאבא ידליק כמספר בני הבית. בכלל זה לא דין בבני הבית. אז זה מדין הידור. אז הוא לא יכול לומר, אני לא רוצה לצאת. אבל אם זה בחיוב על כל אחד ואחד, אלא בית הוא צורת קיום, וכיוון שקיום של כולם מתנקז להיות קיום אחד בהדלקה בנר יישובי טוב, אז לכן גם לא צריך להגיע לשליחות. גם לדרך הזאת לא צריך להגיע לשליחות. כי זה מתנקז כולם בצורה אחת קיומית, אז כל החיובים מתנקזים למקום אחד. אפשר להבין את זה, מה? זה ביטוי של הדיור, לכן אמרתי, זה ביטוי של הדיור. כמו שחייב שיהיה לו מזוזה בית, ככה אני משבח את הקדוש ברוך הוא. שאני מפיץ מתוך הבית, מתוך הפנים של הביתי, אני מפיץ החוצה את האור. כך תקנו. כן, אבל זה צורת ההודעה. כן, אני חלק מהדיור הזה. למה בשבילי? זה כן. אני חלק מהדיור, ובדיורי יש נר שמודלק. הדפקמינה אחת, אם יכול לומר עליו כל כמיני, לכאורה ממש, אני חושב שהשאלה שלו כל כמיני ממש תלויה בשאלה הזאת. היא כמובן מולידה שאלה, האם מברכים על הידור? כי אם נגיד שלא יכול לומר עליו כל כמיני, זה חייב אותנו שמברכים על הידור. כמו המגן אברהם ולא כמו הרבי קיביגן. פשוט דברי הרימה שזה כמו המגן אברהם, לא כמו הרבי קיביגן. מי שיפתח את הרימה את הדרך כמו שבפנים יראה שזה צורת ההידור. לפרט, שנר יישובי איתו זה צורה אחת, שזה המצאה של הרימה, שההתפרטות לכל אחד ואחד זה ההידור. אז זה לא יעזור, אין כזה דבר. זה מה שאני... זה תלוי בשאלה הזאת, זה מה שאמרנו. אבל לפי הרבה פרשת, כאילו גם מה שמתכוונים לא לצאת. כן. אז כאילו לעשות את המצוות כמה פעמים, אז... נכון. זה ההידור כאילו... ההידור לעשות כמה פעמים, כן. ההידור שהוא לא במצוות. כן, כן, נכון. כך כתב הרבי קיבי. נפקמין השנייה זה הגדרת אחסנאי. יש מחלוקת ב... חוץ מה שראינו ברן ובראש, אולי זה המבדילים. ויש מחלוקת גדולה, האם הפרי חדש טוען, אחסנאי משתתף בפריטי. אומר הפרי חדש זה דווקא אחסנאי. אבל אם יש שני בעלי בתים שנכנסים בבית אחד, אבל שני יש להם כל אחד חדר אחר ושולחן אחר, כאילו דיור אחר. מה? דירת שותפים. כל אחד חי את חייו באופן נפרד. האם הם יכולים לצאת בנר אחד על ידי השתתפות בפריטי? נר אחד ממש לא, כי זה לא נר יישובי איתו. זה ודאי הגדרה של הדיור המשותף. אבל אולי השתתפות בפריטי כמו אחסנאי. פשט דברי הרמב"ן בפסחים, שגם שני בעלי בתים יכולים להשתתף בפריטי. זה בעצם השתתפות בפריטי מגדיר שזה שלי. זה לא דין דווקא באחסנאי. נכון. לא משנה, אבל השתתפות בפריטי, זה מה שאנחנו רואים, הוא לא אחסנאי.
זה לא דין באחסניים. זה דין בצורה של השתתפות באותו נר בחיוב. שלא חייב שלכל אחד יהיה נר, אלא מספיק נר אחד לשניים, אם יש לי שותפות בנר. זה הלכה שנאמרה. אחסניי חייב באופן נפרד בעצם. האמירה הזאת אומרת שאחסניי חייב בדיוק כמו כל אחד, כמו אדם, כמו אדם השותף השני בבית. מה? לא, אז זה לא שייך אליו. זה לא הדיור שלו. אז הוא לא מתחייב פה בכלל, הוא לא מתחייב, הוא לא מקיים פה, בין אם נגיד שזה בחיוב, בין אם נגיד בקיום. כן, זה פרסום נס בדיור שלו צריך להיות. צורת הדיור, אדם דר, כמו שיש לו מזוזה בפתחו, יש לו נר ב... זה חלק מהצורה של ה... מה? אז קנית אותו. לא. אז זה שלי, בית שלי, ונר שלי, ושמן שלי. מה? לא. צריך שיהיה שלי, כן. איפה כתוב את זה, אתה אומר? נכון, אני מסכים איתך. צודק. אולי באחסנה, בהשתתפות בפריטי, רואים את זה. זה, גם אם זה רגע, כן, אבל למה השתתפות בפריטי בנר מגדירה את זה? אני, רגע, זה עדיין לא, זה עדיין, גם אם אתה ממש אתה אומר זה נכון, זה עדיין לא מכריח את ההשתתפות בפריטי. אני מסכים, הפרי חדש אומר שרק אחסנה יכול להשתתף בפריטי. ולא שני בעלי בתים. לכאורה, הייתי אומר שזה טליה בשאלה שאמרנו. אם נאמר שכל אדם חייב בנר חנוכה, והדיור בבית הוא רק צורת הקיום, הייתי אומר שאחסנאי חייב בדיוק כמו אדם אחר. כיוון שהכרדנו שיש לו, שהוא נקרא, והוא לא יוצא בנרו של בעל הבית כמו הראש, הוא חייב באופן עצמאי בנר חנוכה, עצמאות. הוא גם לא חלק, הוא לא נר ישובה איתו. ואם עוזר, הוא חייב בנר חנוכה, ואם עוזר ההשתתפות בפריטי, אז כל אדם, כל שני בעלי בתים יכולים להיות שותפים בפריטי. אבל אם נגיד שזה הלכה בחיוב, וכמו נגיד ברן כמשמעון שיש לו דיור בבית, אולי באמת, ואז נזכיק מה שאתה קצת רצית להגיד, אבל לא שהפריטי מגדיר את השותפות שלי בבית, הפוך. הפריטי מייצג את צורת השותפות שלי בדיור. אני דר בבית? אני לא ממש דר בבית. אני אחסנאי רק. אז גם צורת החיוב שלי היא בהתאם לצורת הדיור שלי. אם זה הלכה בחיוב, אני מבין טוב את הפרי חדש. אני יכול להבין שכל צורת החיוב של אחסנאי להיות תפל לדיור של בעל הבית. התפלות של הדיור שלי מבטאת את צורת החיוב להיות תפל להדלקה על ידי השתתפות בפריטי. זה צורת החיוב בהתאם לצורת הדיור, כי היא המחייבת. אני גם חושב שזה ממש תעניין בשאלה הזאת. לא מחויב לצד אחד, לצד אחד זה מחויב. זאת אומרת, להגיד את הפרי חדש אפשר להגיד רק אם זה הלכה בחיוב. ואז אני יכול להגיד, לאחסנה יש צורת חיוב מיוחדת. כי צורת החיוב שלו היא תפלות של הדיור שלו לדיור של בעל הבית. גם בהדלקה, זה צורת ההדלקה שלו. אבל מי שיש לו דיור בפני עצמו, הוא לא יכול להיות תפל למישהו אחר. צריך להיות בפני עצמו. אבל אם נגיד שזה הלכה בקיום, אני חושב שאי אפשר לומר את זה. אני אומר בעצם כל אדם חייב בדרך חנוכה, ורק צריך שיהיה לו איך יתמצא לקיים, אז אחסנאי שעכשיו יש לו איך יתמצא לקיים, הוא חייב באופן עצמאי. ואם נגיד שיכול להשתתף בפריטי, כל אדם יכול להשתתף בפריטי. אז זה שתי הנפקמינות שנידונות בהלכה. האם אדם יכול להגיד לאו כל כמיני, או האם אחסנאי זה דווקא אחסנאי, או שני אנשים, הייתי אומר על פניו שזה טליה בשאלה הזאת, אבל עוד פעם לא מוכרח לצד אחד, כי יכול להיות שאחסנאי, הוא כבר הופך להיות חייב ממש. ואז לא להגיד כמו הפרי חדש.
אני אומר, גם אם זה הלכה בקיום, בצד אחד זה מוכרח. אם זה הלכה בקיום, אי אפשר, אני חושב, יהיה להגיד את הפרי חדש. ואני חושב שפשוט, שאם זה הלכה בחיוב, אי אפשר לומר לאו כל כמיני לצאת. כי זה צורת החיוב שלך, אתה לא יכול להמציא צורת חיוב אחרת. אם זה הלכה בקיום, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לקיים. אז זה קצת, תחשבו על הדברים, פתחנו את הסוגיה, יש מסתום הרבה מה להרחיב בזה. אם כי זה די ממצא הדיונים שדנו. אמרנו שנעבור קצת לענייני אמונה. אני לא זוכר מה דיברנו, אם דיברנו איזה פעם, שנה שעברה מה דיברנו, אני כבר לא זוכר. אבל אני תמיד אוהב להתחיל מהחשבון ההיסטורי. ההיסטוריה האלוקי כמובן, ההיסטוריה האלוקית, מה הקדוש ברוך הוא הוביל אותנו לאיזה מהלך בחנוכה. צדוק הכהן הוא מביא בשם, לא זוכר בשם זה היה עכשיו, קדושת לוי, ביצחק לוי ברדיצ'ב. למה בפסח אנחנו לא אומרים שעשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה? רק בחנוכה ופורים. מתרץ רבי לוי יצחק ברדיצ'ב תירוץ, מתרץ רבי צדוק תירוץ פשוט. אומר, יסוד גדול. ניסים שנעשו בפסח הם ניסים אלוקיים שלא היו מותאמים למדרגת ישראל באותו רגע. לכן הם ניסים גם ששיברו את מערכות הטבע. כי הם לא היו מותאמים למציאות. הם באו אדרבה להרים את המציאות ואת עם ישראל איתם למדרגה אחרת ממה שהם היו. על ניסים כאלה, אומר הרב צדוק, אין לנו רשות לבקש. הקדוש ברוך הוא מחליט לרומם את העולם למדרגות אחרות, שאנחנו לא קיימים בהן, לקדם את המציאות. זה החלטות של הקדוש ברוך הוא. זה לא שבח הבריאה. אף על פי שישעיהו במיטתו, אומר הרב צדוק, ביקש על נס שמחוץ לטבע, אז הוא אומר, גם שם הדור לא היה ראוי, לא היה ברירה. על מה אומרים שעשה ניסים? הניסים שהתחוללו בדרך הטבע, כי בעצם הם באים אלינו במשפט, אומר הצדוק. זה בעצם ניסים שמתארים ומתארים את התרוממות המדרגה של עם ישראל מצד עצמו. שעשה ניסים. לא על הרחמה? לא, על שעשה ניסים. ברכת שעשה ניסים. לא, אתה אומר בימים מהם, בסדר, אבל תקן, זה כאילו הברכה באה כאילו לרצות להיות במצב הזה, להיות עוד פעם במצב הזה. כך הוא מפורש מדבר על ברכת שעשה ניסים. כן. הרחמן הוא ביטוי שזה אחרי זה, שאלה אותו דבר. טוב, אז כמובן אנחנו צריכים, אחרי האמירה של רבי צדוק, אנחנו צריכים לברר באמת איזה מדרגה חדשה, עקרונית, התחדש בעם ישראל בימי החנוכה. איזה מדרגה עם ישראל התבקש ממנו לחדש ואיזה מדרגה הוא חידש. אז בפורים אנחנו יודעים, אנחנו לא נאריך בזה, כי זה לא החג שלנו עכשיו, אבל אם כי זה מהלך אחד, אז פורים אנחנו יודעים, זה מדרגת הרצון. הדור קיבלו בימי אחשוורוש, עם ישראל קיבל את התורה מרצון, אבל קבלת התורה מרצון זה נקודת הרצון. אז מה השלב הבא מתבקש?
להעביר את מדרגת הרצון לתכונת הנפש. לפעילות הנפשית. דהיינו, אנחנו בפורים מתחיל מושג של תורה שבעל פה. חנוכה ופורים שניהם שייכים למדרגות תורה שבעל פה. נכון, הדור קיבלו הבני אחשוורוש, מתחיל מהלך של תורה שבעל פה, ובחנוכה הוא מתעצם. אנחנו מתבטא, הנס חנוכה, של ניצחון המלחמה, שהוא עיקרי, כמובן. מה שהתחולל שם במערכה של הגבורה הפנימית הזאת, נדבר על זה עוד. מתבטא, כמו שאומר המהר"ל, דרך הדלקת המנורה של בית המקדש. זה הביטוי, זה מקביל, דברים מקבילים. מהי הדלקת המנורה של בית המקדש? הגדרת המנורה בלשון התורה, מה שהרב זצ"ל בעיני ים מדבר על זה, יש לו הגדרה מיוחדת, מחוץ לפרוכת העדות. דיברנו על זה כבר כמה פעמים. אתה יודע, איפה מקום המנורה? תגיד בקודש. לא, אתה אומר, מחוץ לפרוכת העדות. זה הגדרת המקום. שמעתם מה הגדרה מקום? זאת אומרת, המקום הוא מחוץ ל... מה פתאום התורה מגדירה את המנורה כמחוץ לפרוכת העדות? התשובה מתבקשת. בתוך פרוכת העדות יש לנו את ארון הקודש, את הנשמה, את התורה. ומתוך כך, אבל, באים להעיר. באים להעיר את עצמנו. וממילא אחרי זה גם לעולם. תורה בגויים, העולם לא יכול להיפגש עם התורה שלנו. עדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל היא המנורה, לא התורה שבפנים. העולם לא יכול להיפגש עם התורה. מורשי ליעקב, מאורסי ליעקב. נכון? זה הירושלים, זה שיהיה הקדוש ברוך הוא, יש לנו רוסים, אנחנו ביחד. שם הגויים, אין להם תורה. תורה בגויים על תם. הם לא נפגשים עם הצד של התורה שלנו. אז עם מה הם כאילו נפגשים? למה העדות היא בכל באי עולם ששכינה שורה בישראל? זה המנורה. איזה חלק במנורה? אז המנורה מורכבת מכמה חלקים. יש את הגוף של המנורה, מקשה, זהב, טהור, שהוא מסמל באמת יותר את הגוף הלאומי הישראלי. שהוא כולו זהב טהור. יכול להיות. זה שאלת השאלות שנידון היום במכון המקדש. ניסו כמה פעמים לעשות מנורה מזהב טהור ולא הצליחו. למה? זה רך. זאת אומרת, אם לא תכניס קצת פוליטיקה מסריחה לגוף, הוא לא יעמוד. יכול לעמוד גוף לאומי עם זהב טהור? יכול להיות פוליטיקה ישראלית בלי שטיקים פולשים, בלי שקרים, בלי זה. טוב, שאלה. וכנראה שכן, כי עם ישראל זה זהב טהור. טוב, אז זה נס. זה בנס עומד, זה לא... לכאורה זה הפשט שמשה נתקשה, משה רבנו נתקשה. איך זהב טהור יוכל לעמוד? בחירה לא. שכן, זה יכול לעמוד. טוב, אתה יעמוד, עזרת השם יעמוד גם זה. אבל זה יותר מעשה השם, אפשר להגיד שזה יותר מעשה השם. בטח בגאולה שלמה זה יותר מעשה השם. באמת לא, ההתרחשות הניסית בחנוכה, בבית שני, לא התרחש על גופה של מנורה. גופה של מנורה נשארה יתדות של ברזל.
זאת אומרת שהנס עניינו לא היה בהתרחשות של הגוף הלאומי. המנורה יש לה בתוך הגוף הלאומי בוער שמן. השמן מסמל באמת יותר את כוחות הנפש. כשעל ידי הנר, שזה הפתילה שהיא נקודת הרצון, מעלה את השלהבת כלפי שמיה ומעלים את כוחות הנפש להאיר את תכונת הנפש להיות דבקים בהשם. פונה כלפי נר מערבי, שפונה כלפי השכינה. כל הנרות פונים. אז אנחנו עוסקים בתכונות הנפש. זאת אומרת, חנוכה עוסק מנקודת הרצון, שעדו קיבלו בימי אחשוורוש, שם התחולל מהפך ענקי, באמת היסודי ביותר שלנו, של מדרגת הרצון, שעם ישראל קנה אותו לעולמי עד, בנצחיות, לא יעזור, לא נסוגים מזה אחורה, גם אם זה נדמה כלפי חוץ לא קרה. כמו שבחנוכה קנינו מדרגה שלא נהיה איזה. אבל עכשיו עם ישראל הולך להפוך תרגום, היינו אומרים בין ה... אם אנחנו אומרים מפגש עם הגויים, אנחנו יכולים לדבר על תרבות, תרבות יהודית, שיסוד תורה שבעל פה. תורה שבעל פה שלא מתרגמת לסגנון חיים, אין לה ערך של תורה שבעל פה. כל עניין תורה שבעל פה זה כיצד התורה, לא סתם הלכות שמתפרטות. זה המבט של החכמים, של הארץ, מתוך המבט הארצי, הכלל ישראלי. כיצד חיים הישראלים הופכים להיות כלי קיבול התורה. זה חייב לעבור גם את המסך של הנפש, כוחות הנפש, מהוויי הנפש, מה מעניין אותי בחיים, מה אני מחפש בחיים. לא כיצד אני יוצא ידי חובת המצווה, ככה זה וזה וזה וזה. אלא כיצד המצווה מתורגמת להאיר את נקודת החיים שלי, נקודת הנפש שלי, את המאוויים שלי, את הרצונות, את המאוויים הנפשיים, לא את הרצונות הפנימיים. את צורת התרבות שלי. בהחלט עוסקים בתרבות יהודית. מפה בא המאבק, והמעבר הזה לא מקרי שהוא בא במאבק עם יוון. זאת אומרת, התעוררות של יוון במהלך הזה, כשעם ישראל מתעורר לדבר, צריך להתעורר לדבר הזה, הוא לא מקרי. אנחנו מאמינים בתשובות שעם ישראל עושה בכל שלב בהיסטוריה. לא רוצה עכשיו לפרוט לכם את כל הזה, דיברנו על זה גם כן בכמה הזדמנויות במהלכים של הדור שלנו. אבל כשעם ישראל צריך לעבור איזה מהלך, זה צריך לבוא מעצמו, כי אחרת זה לא, זה הקדוש ברוך הוא, זה מעצמנו, אנחנו צריכים לעשות את זה. אז זה צריך להיות תשובה מאהבה. אחרת זה לא בחירה חופשית. תשובה מאהבה חייבת להיות בזה לעומת זה עשה אלוקים. בחירה חופשית. דיינו שיש איך דבר, אתה יכול לבחור באלף, יכול לבחור בבית. ובחרנו באלף כי אנחנו רוצים את אלף. זאת אומרת, לא מקרי שצצה לעולם התרבות היוונית, שהיא אנטיתזה לתרבות הישראלית, שהתרבות הישראלית מקורה מקודש הקודשים, מקורה מפרוכת העדות, והיא הופכת להיות מתורגמת למאוויי נפש, לתכונת חיים, וכל יסוד תורה שבעל פה בא לבנות את הדבר הזה. כיצד מתורגמת התורה למערכת חיים? ו
ולעומת ההתייוונות, לעומת היוונים שהפיצו תרבות שבאה מכוחות החומר, באה מלמטה. ממילא, מלא השיגים, מלא התאומה. כן, אבל באה מלמטה. כוח של השכל האנושי, לא מחוץ לפרוכת העדות. מהתבונה האנושית עם כל המשמעויות של פיתוח האנושיות. וכל התרבות היא פיתוח האנושיות. זה השכל שבא מהשכל המוטבע בחומר, להשכל שמשוחרר ומקשיב, לחוכמה שמקשיבה ונובעת מתכונת פנימיות של התורה שבאה מלמעלה למטה ומתפרצת אלינו לתוכנו. אז זה הבחירה. אז בזמן היה בחירה מאהבה. אלכסנדר מוקדון כבש את ירושלים כמחווה לשמעון הצדיק, או לרצה לראה בערך ביהדות, אהב את העניינים היהודים. וממן, הוא לא רק שהוא פתר את הכוללים בירושלים מניסים, אלא גם ממן אותם לזו תקופה. פלא עצום. הממן, זה הממן הראשון של הכוללים בארץ ישראל. כמחווה לשמעון הצדיק, הערכה ליהדות. אבל במקביל, פיתח ושחרר את כל התרבות ההליניסטית בעולם. זאת אומרת, יש פה משהו מבהיל, שהשלב שעם ישראל צריך להתחיל לפתח מערכת חיים מתוך הרצון, מתוך הדור קיבלו בימי אחשוורוש, לפתח בתנאים, תפקידם המשנה, תפקידה לפתח מערכת חיים ישראלית תאורה, צריכה להתמודד מול תרבות משקרת. אנחנו גם היום, אנחנו עד היום חיים את זה. היום זה גם בולט, כן? המלחמה הזאת מימין ומשמאל, וכולנו נגועים, כל המשפחות נגועות, כולם בתרבות המערבית, שקיבלה אופי רומאי יותר אפילו, לא מדבר על התאומה שקיימת, אולי אפילו זה לא, אבל גם דברים שהם לא בתאומה. נגיד מה רע, נחם ושעשועים. נחם ושעשועים, מאסטר שף ונינג'ה ישראל. מה רע, אבל זה תרבות של נחם ושעשועים, זה רע. התרבות הזאת רע. הופכת להיות תרבות של מנותקת מהמקור. זה לא התרבות היהודית. טוב, אני לא יודע איפה הגבול, מה אסור לעשות משחקי ספורט. שאלה כמה אתה נותן איזה מקום, כמה אתה נושא מזה מרכז, כמה אתה הופך את זה להיות מרכז תרבותי. זה לעומת זה עשה אלוקים, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא הפך את זה ליראה. באהבה זה לא הלך, היה התנבנות גדולה. כיצד המלחמה בנתה את הקומה הזאת? אני חושב להגיד שמלחמה זה בעצם גבורה, זה תעצמות נפש. כשבאים להילחם על משהו, אתה חייב לאסוף את כל כוחות הנפש שלך. זה בעיקר עוסק בכוחות נפש. זה לא פחות שכל. צריך שכל גם באסטרטגיה מלחמתית, אבל עיקר מלחמה עוסקת בתעצמות נפש. במושג תעצמות הנפש.
ולקחת את תעצומות הנפש האלה ולשעבד אותם למערכה הרצונית הפנימית של מי להשם אליי, לחבר אותם להדור קיבלו בימי אחשוורוש ולהגיד שם רצוננו, שם מקומנו, היא בעצם העשייה של המעבר הגדול בין עולם הרצון לעולם הנפש. הביטוי המלחמתי הזה, שהיו מוכנים להילחם, פירושו שהגדילו, לקחו את כל כוחות הנפש והעצימו אותם בנקודת הרצון. בדיוק הנקודה שהייתה חסרה. ההתמלאות הזאת של כוחות הנפש מתמלאים מאוצר הנשמה, מאוצר הרצון הפנימי. והוא המדרגה החדשה, כאשר אנחנו יודעים שזה, הנס הזה כלל שלוש שלבים. השלב הראשון זה עצם מציאת הכוח. ההפיכה, האמירה של מתתיהו, שבמקום למות על מסירות נפש, להילחם על זה, זה למצוא ולזהות כוח שנכאורה נראה הזוי באותה, איזה זקן אחד עם חמישה בנים באיזה כפר נידח מול האימפריה היוונית. אבל ההחלטה, ידיעה שזה צורה שכך צריך להילחם עליה, היא זיהוי כוח עצום. זה נס כשלעצמו. כשאדם מזהה מתוך מעמד של חולשה נוראה, התחבות במערות ופחד, ופחד כזה, ופחד משתק. פחד הוא דבר משתק. הוא לא נותן זה. לא. ותעצומות גבורה צריכים הפוך משיתוק. צריך להיות פעיל. בשיא הכוח.